אז המצגת הזאת מיועדת לכל מי שהולך לעבוד בסטארט-אפ. והנקודה היא מאוד מאוד קריטית. מדברים פה על חדי קרן, אז מי שבוחר סטארט-אפ נכון מגיע בסוף לפודיום בנסדק, ומי שלא מגיע לדד-אנד. 9 מ-10 או 15 מ-16, רוב הסטארט-אפים מגיעו לדד-אנד. אז ההחלטה באיזה סטארט-אפ לעבוד היא מאוד מאוד קריטית. זה נושא המצגת, ואני אפרט את זה להרבה מאוד חלקים קטנים. אז קודם כל, מאיפה אני מגיע? אז היה לי המזל, ב-21 שנים האחרונות, הקמתי שתי חברות, שתיהן הגיעו לנסדק, עשרות אלפי החלטות, 3 מיליון מייל, אלפי עובדים, ובסוף זה מצטבר לאיזשהו תושבע. אני אנסה להעביר את הנקודות, לא כל העצות שלי הן טובות לכולם, אבל את הנקודות שווה לשים לב לניואנסים הקטנים. בואו נתחיל. כאשר מישהו מצטרף לסטארט-אפ, זה העובד הזה למטה, לא זוכר איך קוראים לו. כאשר מצטרפים לסטארט-אפ, העובד, בין אם הוא Data Scientist, בין אם הוא Architecture Engineer, בין אם זה Product, כל הדברים שקשורים לסטארט-אפ עצמו, לוקח סיכון ענק. הוא הולך לעבוד משרה מלאה לאורך הרבה מאוד חודשים והרבה מאוד סופי שבוע. אם זה יצליח, אחלה. אם זה לא יצליח, כל מה שהוא עשה הלך לפח. זה לא אותו דבר לשאר השחקנים. כי אם מסתכלים למעלה, אז יש את המשקיעים. משקיעים בדרך כלל זה אנשי מקצוע שמשקיעים כסף שהוא לא כולו שלהם או רובו לא שלהם. הם בוחרים במי להשקיע, הם משקיעים ב-10 או 20 או 30 חברות, והם יודעים שחלק מהחברות האלה לא יצליחו. הסיכון שלהם מוגבל. מספיק שחברה אחת או שתיים יגיעו להיות יוניקורן, והם מסודרים. ולכן הסיכון שלהם הוא לא אותו סיכון כמו מי שעובד במשרה מלאה ולוקח 100% סיכון שהחברה תצליח או תיכשל. ליזמים, שכמובן הם ב-1,000% משרה, עדיין יש אפסייד. יזם שהקים חברה, גייס כסף, גייס עובדים, השיג לקוחות, גם אם החברה תיכשל, הקריירה שלו תראה אחרת לגמרי. כי הוא צובר ניסיון, הוא מתפתח, זה תהליך מאוד מאוד יפה של בניית החברה. ולכן הוא, שוב, הוא בסיכון אחר. לשאר העובדים יש כל מיני סוגים. מי שעובד בשיווק, והחברה גדלה מ5 אנשים ל-50 איש, למד שיווק, החברה הבאה שהוא יעבוד בה היא כבר 50 איש ומעלה. אותו דבר מי שעבד ב-HR או ב-Legal. ולכן הסיכון לא אחיד בין כל מי שמתחיל לעבוד בסטארט-אפ. ולכן צריך לקחת את זה בחשבון, והסיכון הוא משמעותי וגדול. אז הדבר הראשון הקריטי זה לדעת האם החברה תצליח או לא. למי שהולך לעבוד בחברה, אין את הכלים לדעת אם החברה תצליח או לא. אבל יש מי שיודע. ומה שעצוב פה זה שהרבה מאוד חברות שאסור שיקומו בכלל. מי שמכיר את התעשייה הזאת, מסתכל על החברה הזאת ואומר, אוי ברוך. אבל אז אני ארך צעד אחד אחורה. כאשר מצטרפים לחברה, יש מי שיודע אם יש לה סיכוי או לא. צריך למצוא אותו. זה בדרך כלל אנשים שמבינים בהשקעות או שעבדו בקרן הון סיכון, תמצאו אותם, תגיעו אליהם יותר מאחד ותבררו מאחורי הקלעים או לפני הקלעים אם אכן החברה הזאת יש לה סיכוי. עכשיו, זה לא שאם אתה לומד בהרווארד או הולך לאיזו אוניברסיטה באיידהו, אז אתה תקבל בשניהם תואר, אבל אחד לא שווה. רוב הסיכויים שהחברה לא, בכלל לא, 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 לא תצליח. ולכן למצוא את המומחה שיכול לעזור לכם, האם לסטארט-אפ שאתם רוצים להצטרף אליו יש סיכוי. מצב השוק היום הוא כזה שחסר טלנט, ולכן זה הזמן שבו, למי שהולך לעבוד יש הרבה מאוד leverage, לבקש, לבדוק, לשאול שאלות. אז למצוא יועץ אחד או שניים. שימו לב מי אתם מבקשים את ההצעה, כי אם ביקשתם את ההצעה ממישהו שהוא עורך דין או איזה מנהל שיווק, פחות מכיר את השוק, עדיף מי שהיה קרן או סיכון, משקיע, אנג'ל, מי שהיה מנכ״ל ומייסד שגייס כסף, מישהו שמבין, יודע את כל הניואנסים ואת כל הרבדים של איך לדעת אם לחברה יש סיכוי או לא. אז אחרי שהדבר הזה הגענו למסקנה שיש להם סיכוי, בואו נתקדם הלאה. יש תהליך פנימי שכל מי שמצטרף לחברה צריך לדעת. קודם כל, לשלבים הראשונים של החברה. החברה היא 5 אנשים, 10 אנשים, 15 איש. כל מה שקשור ל-work-life balance לא מתאים. זה בסדר גמור, אין לי שום, הכל בסדר, אבל בשלבים האלה זה השלבים שהחברה צריכה אנשים שרוצים להזדהות עם בניית הערך, עם בניית החברה. פעם שאני אעשה אקזיט, אני אתרום לכם
אז החלק הזה של ה... ואני לוקח בכוונה כאן דוגמה של work-life balance, אני חושב שאילון מאסק מעולם לא לקח חופשה, פעם אחת לא לקח חופשה, ואז בחופשה פיתרו אותו או משהו כזה, שזה סיפור. אבל זה שלב שבו יש אנשים שמתאים להם בשלב הזה בחיים, להיות מזוהים עם בניית ערך, עם עבודה בתוך איזה צוות, בקולקטיב, להקדיש את עצמם, להיות כל הזמן נוכחים בזה, גם כשהם בבית בזום, הם בעצם חושבים על זה, ובכל הסיטואציות חיים עם זה. זה שלב מסוים בקריירה, זה מתאים, זה חלק קריטי. כי מישהו מצטרף ובא לו כאילו קצת בסבבה, או פעם חודש בשנה להיות בריקישר, איפה זה שם, בהודו, פחות מתאים. יש? אז זה עבודה שכל אחד שרוצה להצטרף לחברה צריך לדעת שזה נכון לו עכשיו. דבר נוסף, זה להכיר את עצמך לגבי ההתאמה לתפקיד. ופה זה קריטי, בגלל שיש כזה תיאבון ורעב והרבה מאוד יזמים לא מנוסים, אז לפעמים אתה לוקח תפקיד שהוא לאו דווקא התפקיד שלך. ושם זה לוז-לוז. כי בעצם אתה לוקח תפקיד שאתה עוד לא יודע בדיוק מה אתה עושה איתו, הם לוקחים כי אתה נראה בחור טוב, וזה מגיע למפח נפש ובכי. ופה יש טרנדים שהם מאוד חזקים ומאוד חשובים. אם עד היום, היסטורית, מה שהיה קורה זה שמישהו איש טכני אומר, אני רוצה להגיע לניהול, אז יותר ויותר מבינים שמי שמחזיק את הערך בחברה זה לאו דווקא המנהלים. פקולטה לניהול, אני יודע, אבל עדיין, בכל זאת, הרבה פעמים מי שמחזיק את הקשרים, או מי שמחזיק את הידע, או את האלגוריתמים, או את הסיינס, שווה לחברה המון, ואי אפשר להחליף אותו. ולכן, עדיף בשלבים האלה להיכנס לחברה, ולעשות מה שאתה עושה הרבה יותר טוב, מאשר להיכנס לחברה ולהתחיל ללמוד דברים שאולי תהיה בהם בינוני. זה בגדול המלצה כללית כזאת, אבל אני אסביר גם מאיפה זה מגיע. כי ברוב החברות, ופה אני אכנס לזה, ברוב החברות שמייצרות ערך, יש חוק שאני עד עכשיו לא ראיתי שהצליחו לסתור אותו, ובו השורש הריבועי של כמות האנשים מחזיקה את רוב הערך. אוקיי? יש קבוצת כדורגל, 3 שחקנים, זה רוב הקבוצה. יש חברה של 100 איש, 10 אנשים מחזיקים את רוב הנכס של הקבוצה, אי אפשר להחליף אותם. חברה של 25 אנשים זה 5 אנשים. אתם רוצים להגיע, מי שרוצה לעבוד בחברה, עדיף שיהיה כמה שיותר קרוב למעגל הראשי שמחזיק את הערך. קצת לא משנה התפקיד, יותר משנה הערך לקולקטיב לבניית ערך. זה השלבים האלה של החברה. וכל זה, זה הצד של העובד לפני שהוא מגיע בכלל ובוחר את הסטארט-אפ. עכשיו הגעת, בוא נראה איזה כלים או איזה דברים צריך להסתכל עליהם כדי לדעת אם זה נכון לך. אז אנחנו נעבור על כמה דברים. נתחיל בבוס. הבוס הישיר שלך הולך להשפיע מאוד חזק על איכות החיים שלך. יש בוסים כאלה מתעללים שאחר כך אתה לא ישן בלילה חודשים או שנים ואתה תקוע ואתה לא רוצה ואתה מנסה להוכיח לו. יש הרבה אנשים בעולם לבלות זמן עם הבוסים. לדעת מי הם. זה מאוד משנה. גם עדיף לדעת מי הבוס של הבוס, כי יכול להיות שגם הוא יהיה אומלל. אבל הקטע הזה של להכיר את לבלות זמן עם מי שהולך לנהל אותך הוא מאוד קריטי. החוק אומר בדרך כלל, אתה מצטרף לחברה ועוזב בוס. כל אחד מכם, אני מניח, היה שם. דבר נוסף, בואו נדבר על היזמים, ויש פה את עינת שפגשתי פעם אחת, אבל יש כמה דוגמאות, אז כאילו, מסתכלים, יש כמה סוגים של יזמים, ובעיקרון אתם רוצים את היזמים שבאו לטרוף, לבנות ערך, לרוץ קדימה, להצליח. זה לא כזה טבעוני ומחפש את עצמו וכאלה, אלא יותר אנשים שבאו לבנות את הערך ולעשות. כי יש הרבה מאוד יזמים שקצת מבולבלים וטיפה קצת קיימות וכל מיני כאלה דברים, שזה אפשר לחכות לשלב של החברה הרווחית. בשלב הראשוני, עדיף לא מבולבלים. תבלו איתם זמן, תראו שאתם מעריכים אותם, שאתם מתים להכיר אותם לחברים שלכם, שאתם רוצים עוד זמן איתם. יש משהו באינטואיציה כן אמור לתת איזושהי אינדיקציה לראות שהם לא קצת, אני יודע, מקולקלים. אז זה חלק של היזמים, החלק של הבוסים, מאוד קריטי. DNA של חברה. לחברות יש DNA. ה-DNA הרצוי, יש אינטראקציה אינטנסיבית בין האנשים. מוציאים אחד מהשני את המקסימום, מאתגרים אחד השני, צומחים ביחד, בונים ביחד ערך, יודעים מה המכנה המשותף, רצים קדימה, ובסוף משיגים לקוחות, דואגים ללקוחות, יודעים לגייס כסף, כל מי שבחברה רוצה לעבוד בה, זה DNA טוב. יש הרבה מאוד DNA לא טובים, אני אתן שניים כדוגמה. DNA שבו כולם נחמדים אחד לשני, על הפנים. זה מסלול בטוח לבינוניות,
אף אחד לא נעים להעליב אותו, ואז אם הוא לא טוב, בוא נביא עוד מישהו שאולי יעזור לו, כי אז הוא יותר טוב. לא עובד. דעתי. אבל. ולכן נחמדות זה בעיה. יש DNA של חברות שיש שם תרבות קצת אביוסיב. ואני אתן דוגמה שהייתה אצלנו בבורדר פרי. היה מערך QA, היה מנהל ה-QA, בחר להגיד את הביקורת המקצועית שלו בצורה קצת אגרסיבית. באופן ספייס, מול העובד, מול עובדים אחרים. שזה כמובן מביא את זה לזה שלא תישן בלילה, תשנא את העבודה שלה, תבוא עם בחילה, כן? אז זה קלאסי, קראתי לו למשרד שלי, הסברתי לו למה אני מפטר אותו, קראתי לה, קידמתי אותה. מאותו יום לא צועקים אותו. יש DNA, אפשר לקבוע אותו, היזמים והמנכ"לים מיישרים את החברה לפי איזושהי תרבות מסוימת ומתיישרים לפיה, וזה מאוד קריטי. איך עושים את זה? איך מגלים את ה-DNA? וזה אולי, יש הרבה שיטות, אבל מה שהייתי עושה זה מבלה הרבה זמן עם האנשים בחברה. מוצא סיבות לאכול אותם צהריים. אם נותנים לכם כל מיני שיעורי בית ללמוד על החברה, חוזר, מצטרף לפגישות. מוצא סיבות לבלות עוד זמן ומקשיב טוב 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 לניואנסים. למה נאמר, מה לא נאמר, איך זה, איך אנשים מתייחסים אחד לשני. כמה בעיות, מדברים על כדורגל, מדברים על הבעיות הטכניות. יש כל מיני ניואנסים שבסופו של דבר מצטברים לאיזשהו מסה קריטית של תמונה לאן אתם מצטרפים. שווה את הזמן, תזכרו. אם אתם מצטרפים לחברה, עד שאתם מצטרפים, עד שמתחילים, עד שפה, עד ששם הלכה שנה, שנתיים, אם זה במקום הלא נכון, זה המון זמן, אין לכם כל כך הרבה זמן כמו שנדמה. צוות. יש עניין של תחלופה. תחלופה זה לא רק רע. עדיף שמסה קריטית של החברה לאורך זמן יהיה אותו צוות. כי אז לומדים לעבוד ביחד, לומדים להעריך אחד לשני, לומדים לדעת מי טוב במה, לומדים להפעיל לעבוד ביחד, והעבודה הצוות הזאת משתבחת עם הזמן. במקרה הזה רק אני קצת ישבית, אז את סקוט הכרתי כשאנחנו היינו 5 אנשים והצלחתי לארגן פגישה במאסטרקארד כי דוד שלח אותי. הגענו לשם מי שאחראי על כל הפריפייד קארד במאסטרקארד, נתן לנו חצי שעה כי הוא יהודי, ותוך איזה 5 דקות הבנתי שהוא לא למד מה ששכח, הוא כבר שכח מה שעוד לא למדתי. ובסוף הפגישה הצלחתי לממלמל איכשהו שאני אשמח לשמור אותו על קשר, ואם לא אכפת לו אולי פעם נגיע לגודל שזה מעניין. לקח שנתיים של חיזורים עד שבסוף הוא הסכים להצטרף, זה כבר 11 שנה עובדים ביחד. קרן, את קרן הכיר לי נפתלי, די נפתלי, עם המלצה חד משמעית, לקח לי גם כן שנה וחצי של חיזורים להביא אותה, והצוות עובד ביחד ומנגן כבר הרבה מאוד זמן. תחלופה הוא לא דבר רע, עדיף כמובן שאנשי מפתח לא יתחלפו, אבל צריך להבין למה. כי אם אנשים מתחלפים בגלל שהם לא מתאימים לתפקיד, או בגלל שבאמת החברה יודעת להכיר בטעויות ולהחליף אנשים, זה מצוין. אם אנשים שעבדו בחברה קיבלו קידום ואפו להקים סטארט-אפ אחר וכן הלאה, מצוין. אז שווה דרך לינקדאין לדעת מי עבד בחברה ולמה, לגשת אליהם, להבין. זה בסדר גמור. כי אם החברה מורעלת ויש שם בעיות, והתחלופה היא מסיבות טוקסיניות, כדאי לדעת את זה ולהבין ולשאול את השאלות האלה. יש תמיד להרבה דברים, יש הסברים, אבל שווה להבין כדי לדעת לשאול. משקיעים. במצב השוק הנוכחי, כאשר חסר טלנט, לגיטימי, וצריך להיות מצב שיש שעובד שמצטרף לחברה בשלבים הראשונים, ידבר עם משקיעים. זה גם הזדמנות של משקיעים לעזור לחברה לגייס, זה גם לבחון האם הקשר בין היזמים לבין המשקיעים תקין, וזה גם הזדמנות שלכם להקשיב למה אומרים המשקיעים. שימו לב שאתם מדברים עם משקיעים, מן הסתם ימכרו לכם את החברה. אז מה שהייתי מקפיד לשאול או לבדוק, זה למשל, אם אתה שואל משקיע, האם תשקיע בחברה בסיבוב הבא, נספור את השניות עד שיגיד לכם כן. לא את ה... אוקיי? ברור שבשלב הזה הוא בא להציג לכם. אבל להקשיב טוב טוב למה הוא לא אומר, כמה הוא זמין, כמה הוא רוצה, כמה הוא חם על החברה וכן הלאה. בעולם ההשקעות יש היררכיה מאוד אכזרית. נותנים פה את זוהר גילון ואת אורן, לשניהם יש יותר מ10 יוניקורנס בהשקעות שלהם כשהם השקיעו בסיד. הם ראו דברים שאחרים לא ראו. יש שם היררכיה מאוד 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 תלולה של הרבה מאוד קרנות שיודעות מה הם עושות, והרבה מאוד משקיעים שאין להם מושג מה הם עושים. עכשיו, מה שקורה בשלב הזה זה כבר מייצר מציאות משל עצמו, כי אם אורן זאב או זוהר גילון השקיעו בחברה, כל VC ירצה לראות את החברה הזאת. אז בעצם, זה כמו שבארצות הברית, בגן חובה, אתה כבר יודע שתהיה בהרווארד. אז בשלב הזה, האינפוט שלהם, זה לא רק זה שהם ראו משהו שאחרים לא ראו,
אלא הם כבר מייצרים את המציאות שהסיכוי של החברה לגייס כסף הוא הרבה יותר גבוה. וכעובד, זה מה שחשוב, שלחברה יהיה כסף להמשיך לטעות ולהתקדם קדימה. בואו נדבר על הרעיון רגע. רעיון מגניב וסקסי זה לא בהכרח טוב, אולי אפילו עדיף שלא. יש איזשהו טרייד-אוף בין חמוד מגניב לבין מסובך ועמוק. וקצת עדיף מסובך. מסובך בסופו של דבר, אתה מביא אנשים שלומדים נושאים מאוד מאוד מורכבים, ואז יש לך איזשהו חסם כניסה שלאחרים אין. אז לפחות יש תאריך שבו יש לך יתרון יחסי, בזה שלמדת. ופה היתרון של התבונה הוא משמעותי. כן? ולכן לא צריך לחפש איזה משהו מגניב, צריך לחפש משהו שיש לו כמה פרמטרים אחרים. למשל, מה המודל העסקי? ופה אני אפנה לידידי הטוב תומר ברזב, שדרך אגב היה מנהל השיווק של פיוניר לפני שהוא התחיל את ארון סורס. ומה שהם עשו שם זה מודל עסקי גאוני, שבו ארון סורס מרוויחה רק כאשר הלקוח מרוויח, הכי הרבה שאפשר. זאת אומרת, אם הרווח של הלקוח הוא לא מקסימלי כשהם נותנים את השירות, הם יביאו שירות אחר כדי שירוויח ממישהו אחר יותר. ולכן אין סיבה בכלל לא לעבוד איתו. אז במקרה שלהם, המודל העסקי הוא כל כך חזק, וזה מה שמאפשר לאיזשהו פרימיום מאוד גדול לקרות. ולכן להקשיב למודל העסקי זה הרבה יותר חשוב ממה שנדמה. יש product market fit, אם יש שוק, אין שוק, המוצר הזה הכרחי, או שהוא nice to have, הוא בנפנופי ידיים מסבירים למה, מה יקרה משהו. יש עכשיו את התחום של ה-NFT, האם זה כבר בוגר, לא בוגר, יש כל מיני דברים שהם חמים, אבל צריך ממש להסתכל טיפה יותר עמוק על ה-market fit. Okay? סופר קריטי. הסתיימו, ופה אני אספר את הסיפור, אבל הסתיימו ימים שבו אפשר להקים חברה, לפתח מוצר, ועד לכבוד שיבואו לקוחות. זאת אומרת, יכול להיות שזה יקרה, ויש חברות שהצליחו, אבל בעיקרון עדיף להתחיל חברה כאשר יש לקוח ומוצר ופתרון. אני נותן פה את הדוגמה כדי לשלב כמה דברים. זו ג'ודי ביום שני, ואת התחלת הקריירה שלי ושל ג'ודי, אני הייתי מנכ"ל בורדפיר בישראל, היא הייתה עובדת הראשונה בארצות הברית. אמרנו שבמקום שנעשה רעיון עבודה משעמם ודבי כזה, בואו נעשה סיור לקוחות כרעיון עבודה, ניסע יום אחד לוושינגטון DC, נעשה סיבוב לקוחות, ואז נדע גם אם מתאים לנו לעבוד ביחד וגם בואו נראה את הלקוחות. זאת אומרת, אפשר וצריך לוודא בחברה שיש לקוחות, עדיף לבקש להקשיב לאיזו ישיבת, שיחת מכירות, לראות שיש, להיות הזבוב על הקיר באיזו שיחת מכירות, לראות מה התגובה של, יש אנשים שמוכנים לשלם על המוצר כאשר הוא יהיה בנוי. עדיף שזה יהיה ככה. אני אחזור אליי ואל ג'ודי, סיימנו את יום העבודה כאשר ידענו שיש לקוחות ואנחנו פחות או יותר בזון, וידענו שמתאים לנו לעבוד ביחד, והתמונה הזאת היא אחרי 21 שנים של עבודה רצופה. אבל ההמלצה החד משמעית היא לנסות להבין שיש לקוחות ולראות מה הלקוחות האלה חושבים. כאשר יש מישהו שאומר, אני מוכן לשלם על זה כשזה עובד, הסיכויי הצלחה של החברה שונים, כן? ולכן הסיכויי בזבוז זמן שלכם שונים. אני טיפה אדבר מה שניסינו לעשות בטימייט, וטימייט מייצג מודל מסוים שאני אסביר אותו לאו דווקא טימייט, אני לא משווק את טימייט. אבל בטימייט בעצם באים ואומרים, בוא ננסה לסדר טיפה את החלק המבולגן של התחלת החברות. מהרגע שיש חברה ויש לה לקוח ויש לה הכנסות, יש תעשייה שלמה שיודעת לקחת אותה קדימה, בוא נלך צעד אחד לפני זה, בוא נראה אם אפשר למנוע את הבזבוז זמן של לבנות חברות שאין להן הצדקה לפחות לפי השוק. ומה שהטימייט עושים, גייסנו כסף, בשביל למצוא רעיונות, לבדוק שווקים, לראות מה נכון, ואז לתת ליזמים הזדמנות לעבוד בלי כל האי-וודאות של אין משכורות, יש משכורות, אין משקיעים, יש משקיעים. אם מוצאים שוק נכון, מוצאים רעיון נכון, אפשר לרוץ קדימה ולתעס את זה בצורה שיותר מסודרת. זה כן או טוב, כן טוב או לא טוב ליזמים, זה שאלה אחת. זה הרבה יותר טוב לעובדים. זאת אומרת, עובד שמצטרף לחברה שהוקמה תחת אחת מה... נקרא לזה founders, יודע שיש אבא ואמא, שיש פיקוח, שיש כסף, שהחברה לא תיפול בגלל שלומיאליות. מחזיר את הפרובביליטי לסקסס חזרה למקומות שהסיכון כבר סביר. ולכן החלק של הזה. של טימייט יש משקיעים, אז למשל, וולמארט זה אחד המשקיעים של טימייט, אם רוצים לבדוק מוצר מסוים, מרימים טלפון לוולמארט, בודקים, אתה מוכן לעבוד, לא מוכן לעבוד.
ואז החלק הגדול מהוולידציה שדיברנו קודם לגבי המחירות, אפשר לעשות לפני שאתה בכלל מתחיל את החברה. זה הרעיון. טיפה על תנאי עבודה והמלצה שלי לתנאי עבודה. היום בעידן היוניקורנס, אני חושב שדי ברור, וזה לא משנה אם אתה דור ה-X, דור ה-Y או דור ה-Z, די ברור שבמה שצריך להיות במסע ומתן של התנאים, זה משחק של אקוויטי. משכורת מול אקוויטי, ספציפית מה שהייתי עושה, הייתי מנסה למקסם את המשכורת, אחר כך להגיד, אוקיי, עכשיו שנזכרתי לתת לי X, אני מוכן להוריד את המשכורת ולקבל יותר אקוויטי ולהילחם על האקוויטי. וכשגמרת את המאבק הזה, להגיד עכשיו, שאני מצטרף לחברה, אני הולך להיות כל כך קריטי, שאני מרשה לעצמי להגיד לכם עכשיו, שאני אסחוט אתכם עוד חצי שנה לעוד אקוויטי, כי אני אהיה בלתי ניתן להחלפה. להגיד את זה בראיון עבודה. זה טוב לחברה לשמוע את זה. אתה רוצה אנשים שיהיו כל כך קריטיים, שאתה לא יכול להחליף אותם ואתה נותן להם עוד אקוויטי. ולכן התנאים האלה הייתי מוותר מהר על יש 10-Bs, אין 10-Bs, כל הדברים שקשורים לפירות בבוקר, זה חול בעיניים. כל מה שמשנה, בשלב הזה של החברה, אקוויטי. בגדול. התהליך הזה, אני רק רוצה לסכם מה שאולי המסר החשוב ביותר, תהליך בחירת החברה הוא מאוד מאוד קריטי ומאוד מאוד מסוכן לעובדים הראשונים. לקחת את התהליך הזה ברצינות, מצד אחד זו הזדמנות מצוינת, כי אתה יכול להרוויח הרבה מאוד כסף, מצד שני זה מאוד מסוכן אם הצטרפת לסטארט-אפ הלא נכון. לקחת את זה ברצינות. נעצור פה רגע לשאלות. כן. בחברות? VC, סליחה. לעבוד אצל VC? לעבוד VC, כן. למה? תראה, אתה, בעיקרון, כשאתה שואל שאלה, יזם, אז אני יכול להגיד שאני מבין שיזמות לא מתאימה לכולם, אני לא מבין למה. בסדר? אז המשחק הזה שאתה עובד ב-VC ואתה נהיה, מי שיכול להצטרף לחברות בשלבים הראשונים, שמה, מבחינת קריירה, אני, הכל בסדר, כולם עובדים, העולם מלא באנשים שעושים הרבה מאוד דברים חשובים, אבל בהקשר של יזמות, מי שנמצא בשלבים הראשונים, הוא זה שנהנה מהחוויה המדהימה של קולקטיב, שמייצר ערך, רואה את הלקוחות הראשונים, רואה את הצעדים הראשונים, מלווה את הזה מצד לצד. בקרנות הון סיכון, מלווים את זה. תפקיד סופר קריטי. קרנות הון סיכון, תפקיד סופר קריטי, סופר מקצועי. הבחירות הן נורא חשובות, זה מאוד מאוד יסודי. אין את האלמנט של ה... יש מאין, אוקיי? כן. מה אחוזי ההצלחה של קרנות הון סיכון בבחינה של סטארט-אפים? מה יצליח, מה לא יצליח? מתוך 10 שהם בוחנים, הם אומרים 5 יצליחו, 4 אולי... השאלה היא מה אחוזי ההצלחה של VC? אני לא יודע אותם, אבל אני אגיד ככה. כשאתה נכנס, אני קצת אגיד, לא אכפת לך, לא אכפת לך. כשאתה נכנס, אתה רוצה לדעת שהמשקיעים שהשקיעו בחברה הזאת הם עם מגע זהב. זוהר גילון, אורן זאב, הכל בסדר. אם זה קבלן אפר מבר שבע, פחות. Okay? כאילו, זה משנה מי השקיע. זה אותו כסף, מאוד משנה מי השקיע ליכולת של החברה לגייס הלאה. כן. יש שאלות אחרות. ביחס לסקרינינג, גם אם זה יותר חשוב, לאן להצטרף, באיזה סטארט-אפ? מה הפרמטרים הכי חשובים לדעתך מבחינת הדירוג? אבל לא באמת יכול לדעת מהצליח ומה לא יצליח. זאת אומרת, חוץ מה-DNA, אתם יכולים לנראה לי שזה כל חברה. מה הדברים מבחינת סטארט-אפ שחייבים לנהל אותך? והדבר השני זה, מה לדעתך, המקום הזה לברוע שנמצא קצת יותר תקיף, להגיד, אוקיי, אני יודע שאני אהיה דיקי, תנא תומפה, ואני השאלה הראשונה לגבי מה יצליח ומה לא יצליח, זה לא תשובה של כן ולא, וזה הרבה פרמטרים, זה מקצוע שלהם. לכן, מי שמסתכל על VC, ל-VC יש באמת המון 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 תושבה, והמון ידע והמון ניסיון לבדוק הרבה מאוד דברים. אז דווקא בחלק הזה, מה, הייתי נזהר מיצא של הם יצליחו בשורה תחתונה וזהו, הם חזקים מאוד, הייתי נכנס לזה, זה מורכב. ובסוף סטטיסטיקה. וזה מסתכל על חסם כניסה, ועל... על מודל עסקי אמרנו, ועל איכות של הצוות, וכמה הצוות מכיר ביחד, וכמה יודעים גייס, ואם התחום הזה גדל או לא גדל, וכמה מתחרים יש בו. אי אפשר בבת אחת לבוא, בלי מחקר יסודי, אי אפשר להגיד כן או לא. לכן מי שמצטרף לחברה לא ידע את זה, מישהו אחר ידע את זה ולהגיע אליו. בסדר? זה, יש אנשים כאלה, להגיע אליהם, הם בודדים, אבל להגיע אליהם. אוקיי, זה. לגבי מה צריך להיות כדי להיות מרכזי בחברה, זה הרבה מאוד state of mind. זאת אומרת, מה מביא אותך להיות בלתי הפיך? בגדול זה לרצות להיות שם. אוקיי? זאת אומרת, מי שמתעקש איתי על כמה שקלים בטנביס,
לא נראה לי. אולי הוא OCD כזה, לא יודע, אבל בגדול, רוב האנשים, כאילו, אתה רוצה שיגידו, אני רוצה, תן לי את התחום הזה עליי. תן לי את הדאטה סיינס, עזוב. כאילו, אני לא ישן, לא זה, זה יהיה סגור. אוקיי? כאלה אתה רוצה. כן. איך שומרים על מתח עשייה כאילו, לא על הרעון? מתי אתה, על כמה זמן ממשיך להתעניין בחברה כמה זמן ממשיכים להתעניין בחברה? אני חוזר לשאלה בשביל ההקלטה. כמה זמן ממשיכים להתעניין, מתי זה נמאס ואתה רוצה לגוון? נקרא לזה, בואו נעשה את זה חמוד, כן? אז תראה, זה שני צדדים, אבל בעיקרון ברגע שמוצאים צוות שאתה אוהב ופתאום נהיה משפחה, ואם יש משבר ביום שישי בלילה, כולם רוצים לבוא לעזור, וזה נהיה חלק מהזהות שלך, זה פשוט פן וכיף, אתה לא רוצה למכור, אתה רוצה להמשיך לעבוד ביחד. ההנפקה זה רק גיוס מאוד מעצבן. יש טקס יפה, אבל זה גיוס עם משקיעים מאוד מעצבנים. זה בגדול הנפקה. אבל הצוות עצמו לומד לעבוד ביחד, ואז זה נהיה ממש כיף. התחום עצמו, באופן זה, ככל שאתה מעמיק בתחום, לעבור תחום זה תשלום מאוד מאוד כבד. אז דווקא בתחום הזה קל מאוד להמשיך ללמוד. אז האינסנטיב לעבור ולהתחיל לגוון ולדלל וכן הלאה, הוא לא מאוד גדול. אוקיי? יש זה, זה אחד. יכול להיות שהחברה גדולה מדי, ואז אתה פשוט לא אוהב את השלבים הבירוקרטיים, אבל בעיקרון אתה עושה ספין-אוף או משהו כזה, אבל בעיקרון החוויה של ביחד, כקבוצה שאתה מעריך אחד את השני, לבנות ערך, לראות לקוחות מרוצים, להמשיך להוסיף עוד מוצרים, חוויה מאוד חזקה שלא עוברת. אני רוצה לשאול באיזה גיל התחלת את הסרט? אני עכשיו בר מצווה. לא, סתם, אתה עושה ב-33. אני עשיתי, שואלים לגבי זה, עשיתי כל, תראה, וזה משנה גם ליזמים, אז אני אקח את השאלה הזאת. אני בגללו עשיתי את כל המסלול, זאת אומרת, למדתי הנדסת תואר ראשון, למדתי הנדסת תואר שני, תואר שני עשיתי במקביל פה, במנהל עסקים, תואר שני. עבדתי בתור מהנדס, עבדתי בשיווק, עבדתי בפיתוח עסקי, עבדתי במנכ"לות, ואז התחלתי. זאת אומרת, כל תפקיד שניהלתי כבר עשיתי. ואני לא יודע, אם הייתי חוזר בזמן, הייתי צריך לעבור את כל הוויה דולורוזה, אבל זה בהחלט יתרון. אז כאילו, זה, ואז, מה? זה יתרון שאתה מכיר את ה... אתה מנהל אנשים, אתה יודע מה לצפות מהם, אתה יודע מה, מה השפה שלהם, כן? כן, אז כאילו, בחלק הזה אני חושב גם בכלל, כאילו, ואולי אני אגיד ואני אתייחס דיברנו קודם על עינת ועל יזמים בכלל. אתה רוצה לגייס אנשים מצוינות, עינת צחתה 10 קילומטר בים, חופשי, משהו כזה. כאילו, אתה רוצה למדורות שהחבר'ה האלה הם מספיק משוגעים בשביל לעשות דברים שהם אקסטרים. מי שהיה כל הזמן, כל החיים שלו עד עכשיו היה סתם, אז לא הייתי הראשון שנותן לו צ'אנס להיות מיוחד. בסדר? זה בגדול. מה? בגלל הלימודים והידע, אתה יודע. לא רק זה, אבל בכלל, לכל אחד יש סיפור. אתה רוצה לראות שמי שמוביל את החברה, הוא יש לו... שם. כן, שהוא בעניינים, שהוא בא לנצח, בא ללמוד חברה, לא להתחיל לבלבל את המוח. תודה.